לא, עכשיו זה בסדר, אני חושב. תזנצ'ים את רואה. לא יודע. בוריליאן. לוס צ'נה, תא, תאזן, סיישן צ'ימא דיו, סמרי. תא מה, צאי אדם, נגו. תנאי, נאי, תא, תנאי מה, צ'ימא, צ'י, ניסום צ'ימא, אין, תאי, בורי, שוי. תשע, אני, מה, צאו, אינה, כאי, יום, הרי. אז יש לנו עוד שיעור אחד. מה שמסתמן הוא שלא נסיים את הטקסט היום. אז אולי נצליח לחסות או לעבור על עוד איזה שניים או שלושה בתים. ואם לא נצליח לסיים את הטקסט היום, אז לא נורא. מצאו עינה, פשע יגע פרוקים. סורי. די פשע די פרול היין טסק. די פרול היין, כולנו גי טסק. מי הסוגיית פות, מי הסוגיית, מי הגעת די שלא. חמד די טסק. צ'נה, תא, דילמה, צ'נה, כה צ'מו צ'איום, דוח, צ'נה, אונרו די. צ'נה, תא, די אונרו סומבה די רדוע. צ'ווה מידה ובמי די רשע. תא, יורינג דובה, צ'שי סוסו רטה, בבן דובה, נוזה, שום דובי. Lüji dünga namche dünbü po sedi lü dan jase la le yi si chi ne ta che lü dan yi ge so le ta a che nyam le shama ji chi si o dan che nam pa da ta ba ji na ta pe a ma zu ro ma so na tu che chang ma che to la dan gen ji ane la practitioner ane la ji jase chang ju sen ba ji wang dan wa yi na ane la che lü dan yi xie wo ji ke chi cha yu bo le si 세례당스나 가리스기와레 슬라와이나 세디가 주 규제당 삼로 용수 조바디 안에 세디 도교 담숨지 변달라 차다 바당샤 원딩데 제대와이나 아니라 지어 최념내 제라 시고지 계획 좀 차이고와레 제자 세례당스겐디 아 도교 담숨 권의 제도 삼로 다야디 마제와들라 아니라 세례당스로 도교 도당 그 사와니는 그음에 전세계 엄마 또다 그 안에 그거야 초부와 레딩이나 규제 차단 삼로 차단데 아니라 세대 도교 담선 돌아 당샤와이나 디마레스 다 딘데 디 냠보텔라 세대 도교 담선라 현자 첨부 여대인데 냠보티 가르레스나 미다바 공부해 다 미다바슬라야 미다바 사람 공부여데 까디 미다바지 치와 미다바 치와 미다와 카수 삼로 땅와 이나야 디최기 아니라 세디 남셰 세디 도교 땅소 코네 된다라 삼로 땅에디 아니라 여다디 통도 좀어 그래도와 땅 가서 빼다 아 진인젠 투유 주도 빼다 아 세디 코라 삼로 코라 제 나 직제디 아니라 간주 미세디 에아 땅 미세 다시 다 플라도에 소리 차이 뭐래 온디데 제네 디 안녕보 텔라 타치와 미다마 코메디 시고 케치 미차이 고레스 고 나이 אז התחלנו לדבר על נקודות שהן חשובות מאוד, במיוחד מבחינת התרגולים המקדימים. עברנו על בית מספר 1, 2 ו-3. עכשיו אנחנו נדבר על התרגול המקדים הבא, בבית מספר 4, שמדבר על ההרהור במוות והרעיות. הבית אומר, ידידים קרובים שחברו יחד לאורך זמן יפרדו, עושר שנצבר ומאמץ יושאר מאחור. התודעה האורחת תעזוב את בית הערכה של הגוף, לוותר על החיים האלה, זה תרגול הרוח של בודיסטפות. אז כאן אנחנו עוסקים בהירור, במדיטציה על מוות והיראיות. מתרגל אמיתי, מתרגל שהוא מתרגל טהור או כנה, כזה שמונה על ידי תודעת הערה בוליצ'יטה, זה שכל הזמן שלו מושקע בתרגול, הוא זה שמוותר על החיים האלה, כמו שאומר בית מספר 4, לוותר על החיים האלה, זהו תרגול רוח של בודיסטווה. עכשיו, כאשר אנחנו מערערים במשמעות של לוותר על החיים האלה, האם המשמעות של לוותר על החיים האלה, לוותר עליהם לגמרי, או שיש למושג הזה משמעות מסוימת?
קודם כל, כאשר אנחנו מסתכלים על הזמן שאנחנו משקיעים בדברים ששייכים לחיים האלה, כמו אוכל, שתייה, לבוש, מערכות יחסים עם אחרים, שיחות וכו', רוב הזמן שלנו, רובו ככולו, מושקע בדברים האלה. אז לוותר על החיים האלה, כמו שבית מספר 4 אומר, המשמעות של זה, זה לוותר על העיסוק המתמיד או העיסוק העמוק באוכל, שתייה, לבוש והמפגשים החברתיים, היחסים שיש לנו בחברה עם אחרים. האם זה אומר שאנחנו לגמרי צריכים לוותר על האוכל או על לבוש? זה לא אומר שאנחנו לגמרי לא צריכים אותם, כי עדיין אנחנו צריכים לשרוד בחיים האלה ולהישאר בחיים ולשרוד. זה תלוי באוכל שתהיה לנו כמות אוכל שתהיה כמות מספקת ומזינה ולבוש וכו'. אז זה לא שאנחנו לא צריכים אותם בכלל, אנחנו עדיין צריכים אותם. לוותר על החיים האלה, המשמעות של זה, זה לוותר על העיסוק הנרחב באוכל, לבוש ומערכות יחסים או מערכות חברתיות. ככה שבמקום במקום שנבלה את רוב זמננו בעיסוק הזה, את רוב זמננו נשקיע בתרגול הדם. הדבר הזה אפשרי על ידי הרהור במוות והיראיות. וכאשר אנחנו מודדים או מאהרים בהיראיות, אז יש הרבה מאוד סוגים של היראיות. ההיראיות שאנחנו מדברים עליה פה בהקשר של בית מספר 4 הוא היראיות ומוות. אז אנחנו מוותרים על החיים האלה כאשר אנחנו מאהרים במוות וההיראיות, ומה שאנחנו מקטינים או מפחיתים ונפטרים ממנו היא ההשתוקקות הגדולה, ההאחזות הגדולה בדברים שקשורים לחיים האלה בלבד. שאזן דמבה ג'ומדן דגי אנילא צ'ווא מיטאבה סמלו דאדי שאוזי קאצ'ן בוימבה גונה דמבה סונג טאמבו דיאן דמבה שי סונגיורה דמבה שי נאנה דומיה דמבה דומיה דמבה רנדון סונג יומארה דומיה דמבה צ'ג'י שי די סונג צ'ג'י שי נאנה טאמבו די מיטאבה סונג שאזן א סאנג'י י סונג די טאמבו דיאן מיטאבה גו די סונג אדי תמא קוניאנגה לי דאגה נאמו דיאן תמא סונג דיאן מיטאבה גו די סונג נא אני קוניאנגה לי דאגה יס צ'נה tan mi ta ba sam lo ta ye xie wo ji a dan yang le yang ke qin bu ji zi yu le gong ting de xin su wa jie dan dun ba zhong dian de ji a si le pe ji a xi yu le du a jie wei ta ma an ni la qi wa le kan da len yu wang ge jie qin jie ne wa tu qi gu le ma tu len yu wang ge jie ne ma qi ge tan da cen xi jie dian yu ma na mi pe na ji mi duo mi le cha xie ge na sa ya ne sa ya sa ya ne sa ya sa ya pa tungyur mangpo che ware te ina yang che ne tanda de tege che ten yo ma re a te te shin tu chen de so ja anu du zu te che wa che we tama de pa chi gu re es de a chik tungyu chik re ta du be tama che ware es su ru ru chi che chin che a su ru ka zon du chin che ko tama de che gyu re ma zon su du ne nam yang ma che wa ani la chen shi che ten yo ma re es du be tama che wa yin es sāpe tāma dzēbārēs, nōru chāla kāndē rājī yīnā yāng, yūnō bēnchō kāndē yīnā, tsū sāpe tāma dīpā dzōyē jī mā tō, dzōyē yūnē mē tēgīn jī, anī lā dī yūnē yō mā rēs, yūnō bēnchō sō yō mā rēs, tā dī ā tāmbrū chīmbu jirē, jēnā jēwē tāma chī gu rēs, tā ā dī sāmbrū tāngu rē, tā chī wā mī tāpa sēnē, tā wā nā ā chī wā sēnē tūyān kārē rēs, tā dī sāmbrū rā, chī tā chī gu rē, chī wā sēnē kārē rēs, 원아 집에 되니 아니 직시에 보아라 되네 아니 미다와 공주디 치와 미다와 공주디 삼다 보아라 뭐 딘제 삼노탄 대와이나 아니라 체디베 직 낭시에 체디 아 삼노탄에디 아니 되다디 원에 아 고 텐지 공바 좀지는 용어 말해 텐니 공바 좀지 차지 지네 공네 만조 아 지 남베 최 남다 제 등에 뒤주 때 갑뒤이나야 쇼게디 아 치와미다와야 쟁규요래 치와미다와야 보지 쇼게야고 전체 제 대와 있나 아니 뒤니 대배니 뒤 아니라다 지 남래 뒤주 때 쇼지 아 뒤다고 요아래 제가 아 쇼게디
미다 파 고메데 치와 미다 고메데 개치 못 지고 제선 니 된다라 자제 리조 바 투주게 미 까블리 틀레 냐안 되고 디 치와 미다 바 제야 된다 온 딘데 제네 칸다 미다 바 삼노타에디 다 개치 못 자 코란 오위 자네 개치 못 가 개 마레데 치와 미다 바 삼노타네 아니라 냠네 현다 그 차도는 데 용되고 치와 미다와 야보 삼로마토와 이나 아니 세디 삼로라 아니라 시오시 직제제 쇼크침보 여대와인다 아니 디 뭔가 말해서 제가 치와 미다와 보면 시오지 개지 노스 אז ההירו במוות בראיות הופך להיות תרגול או נקודה מאוד חשובה עבורנו. בדבר הזה אפשר להתבונן בו מנקודת המבט של הדרך שבה בודה לימד את השיעורים שלו. הדבר הראשון, השיעור הראשון שהבודה לימד כאשר הגיע הבודה בגוון, כאשר הוא הגיע להערה שלמה, הוא ארבע אמיתות. והאמת הראשונה מתוך הארבע היא אמת הסבל, סבל אמיתי. וזה לא שהבודה רק דיבר על סבל אמיתי, לגבי כל אחת מארבע אמיתות, הבודה דיבר על ארבעה היבטים. מתוך ארבעת ההיבטים של האמת הראשונה, האמת הסבל, הסבל אמיתי, ההיבט הראשון הוא הראיות. כשהבודה התחיל ללמד את ארבע אמיתות, הוא התחיל ללמד על הראיות, כי זה ההיבט הראשון של סבל אמיתי. בסוף חייו של הבודה, לפני מותו, לפני המעבר לפרינירוונה, השיעור האחרון שהוא נתן הוא שיעור על הראיות. אז גם בהתחלה, וגם בהתחלת פעולתו של הבודה, אחרי מעשה הערה, וגם בסוף חייו, הוא לימד על הראיות. אז בסוף כל לידה נמצא המוות. לא רק שבכל סוף לידה נמצא המוות, כל סוף חיים נמצא המוות, אלא אם נחשוב על כל האנשים שסביבנו, כל האנשים שאנחנו מכירים, כל האנשים שהיו ועודם קיימים בעולם הזה, אף אחד מהם הוא לא חופשי מהמוות, לא נמלט מהמוות. גם אם נבלד מיליוני פעמים, מיליון פעמים, ועוד מיליון פעמים, ועוד מיליון פעמים, לא תהיה אפילו פעם אחת שהלידה לא תלווה במוות. ברגע שניוולד, המוות הוא ודאי. למעשה, יש טקסט בודהיסטי שאומר שבכל סוף לידה נמצא המוות. בכל סוף אספה, כאשר אנחנו נפגשים, נאספים, נפגשה מסוימת, בסוף כל אספה תהיה פרידה. בסוף כל צבירה, צבירה של עושר, של כסף, של רכוש וכולי, סוף כל צבירה יבוא כיליון. בסוף כל לידה או סוף כל חיים יבוא המוות. אז כאשר אנחנו מהרהרים בהיראיות והמוות, אנחנו צריכים לחשוב על מהי משמעות המוות. זאת נקודה אחת שאנחנו צריכים לחשוב עליה, מהי משמעות המוות. ותוך כדי זה אנחנו מהרהרים במוות בהיראיות. ככה שכדי להפיק את המרב מהחיים האלה, להפוך אותם למשמעותיים, אנחנו צריכים להפנות את תשומת ליבנו למוות להיראיות. כדי להפנות את גבנו לעיסוק הגדול שיש לנו רק בחיים האלה, להצמדות או להשתוקקות שיש לנו רק לחיים האלה, אנחנו צריכים לחשוב על מוות והיראיות. הרהור במוות והיראיות הוא לא משהו שאנחנו עושים אותו פעם אחת או פעמיים. זה לא הספיק לעשות את זה פעם או פעמיים כדי שנוכל לגמרי להפנות את גבנו לעיסוק בחיים האלה בלבד. אלא אנחנו צריכים לעשות את זה באופן שוטף. אם נקום לדוגמה בכל בוקר, בתחילת הבוקר נסה בתשומת ליבנו, נזכיר לעצמנו שבסוף כל לידה או בסוף כל חיים יגיע המוות. אז הדבר הזה, אם נצליח לפתח לזה קשיבות טובה, הדבר הזה ישפיע, צורת המחשבה הזאת תשפיע על הדרך שבה אנחנו מתרגלים.
התרגול האישי שלנו יהפוך להיות תרגול משמעותי. אז ככה בעצם מתרגלים תרגול שהוא תרגול משמעותי, תוך כדי מחשבה, תוך כדי קשיבות לאיראיות ומוות. אז איראיות ומוות, המוות עצמו, אם רק נחשב לאיראיות ומוות, ולא נקשר אותה לנקודות אחרות, אז המוות עצמו הוא לא מאורע שהוא כל כך חשוב, הוא לא נקודה שהיא כל כך חשובה. אבל ההרהור במוות והראיות הוא חשוב, כי אם נהרהר טוב בצורה מספקת במוות והראיות, כל התרגולים האחרונים שלנו יושפעו על ידי ההרהור, העיסוק במוות והראיות, והפכו להיות הרבה יותר משמעותיים. ללא הרהור במוות והראיות, התרגול האישי שלנו לא יהפוך להיות חזק ומשמעותי. הבנו, אני לא מה נמלן תגי צ'גן יסונה, מה אגי צ'וגדן תנה, שומה שומה נעזו שיום די צמבה, אני לא תמרים תזוטה צ'גיון תגורי, צ'דה מה נמלן צ'גן תזוטה נמדה רישי תנה צ'וגה, אני לא תגירים תדן תהי צ'וגדן תהי תבי, אני לא צ'ירים צ'ווה גומי תנה יורי, תא שומה נעזו שיום די נסעצ'ו לתים, צ'ומי לתים, dinde nang da da chi da da ani la ji cha dang ma bo ji ye de wa fa xiong de ji xie de wo ti zu de cha dang ji fa chi wa na xi ji a sam lu dang wo cha ji jin de wo ti zu te yi ani la ji ka zu sam lu ji nyam le a ji che we cue ji ani fa zu nyam nyam le xian da ti zu de yu ta wo cha yu wo zhe ji de cue jian wang de ma zuo de wo dinde jian ne da a tim jin dang ti zu de mix se xi wo de yu de sang a de jin de 나 슈마나조 시용대 잠바 아니라 다 세마 가리 가리 용거래 치다 가리 용거래 나게 다 가리 용거래 아니라 삼류 나로 칸데 칸데 차이 이 차단대 대세 파 세우 시우죠 그죠 대 본도 거 원 대체 아야 아 마다 마제베 다지 이소나 지 아 치와 고메디 자와 숨 아니라 균제 리파 구이 거네 아니라 치와 미다바 삼고 아 다디나네 균전 고대 미고 와제 자와 숨생디 내와르 치와 삼바 세지 내와르 치기레 쓰고 된지 쉬바나지 제베 담마데 치규레 마도 아 마치바데 수치기 요마 디 페젠 가서 삼에 아 로즈 시에데 시고 디 구조시라 티기 요마 다 아 제네 시데 시기레 삼바레 제 마도 이나야 다 아 슈라 시기레 슈라 시기레 나다 또 데요 삼에 삼로 티 제네 땅진이 로티 아니라 슈겐 시라 티요 다 원내 단에 슈 캡사데 가르레스 니와데 남진 예매 삼바 아스미치네 마조 포 잠불링베 미 세제라 아니라 자베 소수 레디 아니라 로 자주 구주 가져데 팬베 인소나 메바도 로 자주 구주 데베 잡아요 말 아 다 메다 아니라 진지 수치기 아 즉 사이다도 말에 암집에 나 케와 시오지 있으니 지게 어 차라베 수보라 내 나자 가야면도 차라 로추 종아 대기의 산이의 시기 말에서 사이 자원님이 다 되어요. 그래도 남진명아 균형이에요. 다다나 잠불리 가서 이제 콘 장 담이니라 소가 링된 현다 현 뒤주대 체제의 다다 내대요. 다나시 야 하다 뒤주대 체제의 그런 체제인 거에 대아 진 아 체제 따다 지대네 시기에 마도 디요 마돈 포 잠불링게 체제디 내가 자와니니 요 마레 어 근데 이파 아 지 산이 아 시다 마시스디 수지기 등제 요 마 마시 어 근데 남진 예매 삼바스니 셔워 슈치 못 자요 마 다 근데 이 삼로지 내 여기 삼바 아니 라 다 개데 베나 산이를 시와이나 아 다 자디 가르요 다 디 삼당고 와 나 어 딘데 삼로타 요데 잠바 아니 지 아 디 슈킨 시우지 테이고사 다 치베세 아니라 최마도 관계야 마뱀바 생데 다 시내 용거를 때 유린 도베 자셰 소소 테서 다 시베 니데 나 페 소소 파마 균자 자셰 베셰 치 셈다 니에보 대와야고 시우지 예 대와 있나야 아 디 탐제 파 샤네 도주레 마도 제네 도주레 마도 많이 단다 제와 야고 시워지 니니도 제와 시워 야고 빈자 니고 시워지 아 어다 딘데 제네 아 냠도 줘야 자와니네 요마 타마데 안에 제제 조주에 송아 칸데지 대와 예 대와 있나 내가도 카티니 보고 그래 송아 집에 니데
다다나시 아 베베 두베 노제 슌두비 선 차세디페 소수 칼레 독칼레 자샤베 베베 두샤베 노 롱조 칸데르지 예 대와 이나야 디 차장 파 샤네 두주레 마도 네 칼레 자와 이세치네 아 지 나가 지에는 게 말에 송아 마도 베베 담베지라 요레 자오 자시 아니 차단 샤네 도고레스 다 방고 들라 아니라 주노 펜조 샨다 카이마 칸바이 요마 코라 뒤준데네 파수 조디 잠마 라발라 아니라 자과지요 자과티에 차단 샤네 도조레 마도 아 어 디나 신체네 소수 베베 조샤베 아니라 노노조 칸데 차단 샤고 레스 샤네 도조레스 아니라 하바르도 아 페나 케바네 체네 케 수디 잠마 카레레 파마니지 아니라 코다 딘데스 까보다 마오추 듀와텔라 아니라 파시데 남시데 추 주용데 잠바 타케와 탐보데 디레 걔네 손데 간주 셰와 디 아 체디 류데다 남야 담마시 봐도 제일 요마 딘데 딘데스기도 류지 드랑카 남시 드랑비 페스지 나 류보디 아주 속 쓰디 잠바 다 소데 파메 쿠다니 주 뒤샤와디 아니라 차롱체네 아니 녜류 스케 차와로 어다 딘데디 토마 아 녜도 닝잠 자베 네가지 셰와 데네 스네 마시 파도 류테다 아니라 셰와니데 텐데마 차요 류데 종간나시 텐차 아니 셰와데 템바 아니 돈보나시 차와레스 다 딘데 벤케네 파토 벤 까마찌야 남이야 마체베 류데야 타마시베 니인데 아니 디차나 샤네 도고와레스 아 류지 가자 류지 정강 남시지 정도 디파 걸와레스 샤와레스 다 시 저나 시시베 되고나 치웨 되는데 가르레 슬라와이나 치와스겐디 아 체세와레스 체세스나 체스나 가르스요와레스 슬라와이나 체스겐디 소라스요와레스 소데 가르레 슬라와이나 저단 남시에기 강룽기 땡지게 찌라 아니라 속스가 제자 디 제레데 가 용데 담바 속이 아니 저단가도 남시에기 땡지 제레 지거라 디 아니라 체 용데 담바 아니라 디스가 다 시와스가 근데 류지 아니라 지 시와 디네 대바데 체 용데 담바 시와데 튀어도 나 지 수고 류디 대샤 아니 시야와디 아니라 텐네 아니라 파시진나 지 수지 공부지라 파 주인의 종교와 자다 아 수고 차다 마 샤고와 어 딘데 제네 간다 아 지 치와 수디 잠바 세디 시야와 대나 류니디 깨와 남메 니와 뒤지길래 딘데 야라 주니 나네 니와 뒤지길래 디 세 세디 류다 남시 니지 대와 수여샤 딘데 대와 지기 왕기시나 아니 딘데 대대고 pena nga zo milam ji lyu da ji la palang che pe a chi che de wa yin na lyu de ani de de milam ji lyu la ne pha shan da la chim ba yin na ya ko de da de ye de wa yin da ja do ya milam ji lyu de a kong ko de la zu zu ne ani cha wa chi tu yo ta de de chi be yin de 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 da de che yong de zang ba la yan di na le zu ye sa wa yin de yo ma on de de ji la chi wa si wo je zang ji a se di ani la ji le dang gu re si 세디 르당스나 세디 도그 담스 코네 셴바치에디 듀시에디 파 돌고레스 디 토에디 아 삼로 칸데지 따네 아니 돌투그레 슬라와이나 어다 간다 쉬바나시 시베 니인데 아니 라가즈 도칼레 쇼지 갑제 아니 도그에 디즈테 차단 샤네 도고레스 아니 라 니니 둘라소와 디즈 튼다 아주 힘 지구거레 두조 탐제장 제네 도고레스 다 소송 아주 베베 드려서 마르기 나네 뿌뜨만나 신소 아 마나라 뿌지 여데나 뿌디딜레스 야 템바이나 디 냠도 아 마치에 구루마 나 샨다딜레이나 마토토 구루로 뿌야 뜨샤바이나 딜라 마자바이 디나 신제 뿌이 쳇다고디 남시에데 아니라 마르다고디 류샤네 류나네 아 지 남시에디야 퇴루와 어 딘데 이삼로 땅 대바이나 아니라 세디 남시 아 페제 아 근데 나시에 배 아 지금 가슴이 아 슉 전부 여 되는데 아 해진 더 두드렸어 그랬습니다.
ההירו במוות בראיות חשוב, הוא חשוב בעיקר גם מנקודת המבט של, נקודת מבטה של מסורת המנטרה. כי במסורת המנטרה, בתרגול המנטרה, אנחנו עוסקים באיזושהי פרוצדורה של תרגול, ובמהלך הפרוצדורה הזאת אנחנו גם מודדים על התפוגגות כל האלמנטים. זה אומר שהאלמנט האדמה מתפוגג לתוך אלמנט המים, ואלמנט המים מתפוגג לתוך אלמנט האש וכולי. ובמהלך התפוגגות האלמנטים האלה יש סימנים חיצוניים וסימנים פנימיים שמופיעים אצלנו, והתרגול של תרגול מנטרה הוא תרגול שגם שעסוק בזיהוי הסימנים ומדיטה על הסימנים האלה שמופיעים תוך כדי התפוגגות האלמנטים. אז התרגולים האלה הם הופכים להיות משמעותיים אם נדע להרע במוות, במוות ובהיראיות. כל הסימנים האלה, הסימנים החיצוניים, הסימנים הפנימיים, מופיעים בתהליך הגסיסה. כאשר אנחנו עוסקים באימון, בתרגול של מנטרה, אנחנו אמורים להכיר טוב מאוד, בצורה מעמיקה, את כל השלבים שאנחנו עוברים בתהליך הגסיסה, עד שהוא מגיע, עד שאנחנו מגיעים למוות, כדי לשלב אותם בתרגול המנטרה. אבל לא רק זה, אלא גם לפני זה, כאשר אנחנו מודדים על המוות, הראיות ומוות, אנחנו משתמשים במה שנקרא שלוש סיבות, סיבות שנקראות סיבות השורש, או שלושה שורשים ותשע סיבות. אז אין לנו זמן עכשיו להיכנס לתשע הסיבות שאנחנו משתמשים בהן, או תשע הנימוקים שאנחנו משתמשים בהן. אנחנו נדבר על שלושת השורשים. השורש הראשון, הנקודה המרכזית הראשונה, הוא שהמוות ודאי. בוודאות אנחנו נמות. וכמו שאמרנו קודם, בסוף כל לידה יבוא המוות. אז כמובן שאנחנו יודעים את זה, זה לא משהו שאף פעם לא חשבנו עליו או לא היינו מודעים אליו. מבחינה מסוימת אנחנו יכולים להגיד שכמובן זה לא משהו שחדש לנו, אנחנו יודעים שבסופו של דבר נמות. העניין הוא שאנחנו עדיין חושבים שיש הרבה מאוד זמן לפנינו עד המוות. וזה המחשבה או הגישה הזאת שחושבת שיש לנו הרבה מאוד זמן בחיים האלה, היא בגלל האחיזה בקיבעון מסוים, בקביעות. אז כדי לסתור את האחיזה הזאת, את ההצמדות לקיבעון, אנחנו מערערים בנקודה השנייה שהיא עוסקת בזה שלא רק המוות ודאי, אלא שזמן המוות אינו ודאי. זאת הנקודה השנייה. זמן המוות אינו ודאי, אינו ידוע. אם נחיה בחיים האלה במשך 80 שנה או 90 שנה, נגיד שבמרב יהיו לנו 80 או 90 שנה, לא ודאי באמת שנגיע לגיל 80 או 90. האם יש איזושהי יכולת למישהו לבוא אלינו היום ולהגיד שמאחר ו... אנחנו לא חולים עכשיו, המצב הבריאותי שלנו מצב טוב, בוודאות אנחנו נחיה עוד 15 שנה. האם מישהו יכול לחתום על התחייבות שבוודאות יש לנו עוד 15 שנים לחיות? לאף אחד אין את הוודאות, לאף אחד אין את הוודאות הזאת, אף אחד לא יוכל לחתום על התחייבות שבוודאות נשאר בחיים לעוד 15 שנה. אז הנקודה השנייה עוסקת בכך שזמן המוות הוא לא ודאי. לא רק זה, אלא שיש עוד דברים נוספים שאפשר לחשוב עליהם, להרהר בהם בהקשר הזה. נאמר שאם מסתכלים על קוסמולוגיה בודהיסטית, הדרך שבה קוסמולוגיה תוארה מבחינה בודהיסטית, נאמר שיש כל מיני יבשות, ארבע יבשות מרכזיות או עיקריות ושמונה משניות, ועל חלקם בחלקם יש חיים, צורות חיים עם אורך חיים שהוא קבוע, אבל בעולם שאנחנו חיים בו, אורך החיים שלנו לא קבוע, אין שום ודאות שנשאר או שנחיה לזמן מסוים. אז יש הרבה מאוד, כוח או פוטנציאל למחשבה הזאת שהזמן המוות הוא לא ידוע. במיוחד אם נחשב על זה, אם נמות מחר,
האם עשינו את כל ההכנות הנאותות למוות שהגיע מחר? האם אנחנו מוכנים למות מחר? זאת נקודה שאנחנו צריכים להרהר ולחשוב עליה. ואם זה יקרה, ואם זה יקרה, אם נמות מחר, או אם נמות בשלב מאוחר יותר, אז זה מביא אותנו לערעור בנקודה השלישית, שבזמן המוות אין שום דבר שיוכל להיות לנו לתועלת. הקרובים, בני המשפחה שלנו, החברים, בן או בת הזוג שלנו, הם לא יוכלו לעזור לנו בזמן המוות. הרכוש שצברנו לא יוכל לעזור לנו בזמן המוות, וגם הגוף שלנו, הדבר שהכי יקר לנו, גם הוא לא יוכל לעזור לנו בזמן המוות. אז אם נחשוב על זה, אלה שקרובים אלינו, ההורים שלנו, הקרובים שלנו, בן או בת הזוג שלנו, גם אם מערכת היחסים בינינו תהיה מערכת יחסים מצוינת, שמבוססת על אהבה גדולה, כמה שלא נהיה קרובים אליהם, בזמן המוות תבוא הפרידה. לא נוכל לקחת אותם איתנו לזמן שמעבר למוות. נהיה חייבים להיפרד מהם. לא רק זה, גם מה שהשקענו בו מאמץ כל כך גדול במשך החיים שלנו, כל הרכוש שצברנו, כל הכסף שצברנו במאמץ גדול, שום דבר מזה לא נוכל לקחת מאיתנו בזמן המוות, את הכל נצטרך להשאיר מאחור. כמו שיש איזה פתגם טיבטי שאומר שבזמן המוות המלך משאיר את הארמון מאחור, בדיוק כמו שהאביון שאין לו כלום צריך להשאיר את המקל היחידי שנמצא ברשותו, גם אותו צריך להשאיר מאחור. אם נחשוב על מה קורה ברגע הלידה, ברגע הלידה מתחברים הזרע והביצית שבאו מהאבא והאימא שלנו, ותודעה גם מתווספת אליהם. אז יש שלושה דברים שנפגשים ביחד, יש זרע, ביצית ותודעה. והפגישה של השלושה ברגע ההפריה, זאת משמעות הלידה. ושוב, הלידה היא הפגישה של זרע, ביצית ותודעה. ומרגע ההפריה ועד סוף חיינו, הגוף הוא כמו בית הערכה, כמו שהבית הרביעי אומר, התודעה האורחת תעזוב את בית הערכה של הגוף. אז הגוף הוא כמו בית הערכה, והגוף עצמו הוא נוצר בצורה הראשונית מפגישה של זרע וביצית. ותודעה מצטרפת אליהם, נכנסת אל הגוף הזה, והיא נמצאת בגוף כל זמן שאנחנו חיים. ובמוות התודעה תמשיך הלאה, והיא תצא מהגוף שהוא בית הערכה ותעבור הלאה. הגוף יישאר מאחור. אז מרגע ההפריה אנחנו מתחילים להתייחס לגוף שלנו בתור הגוף שלי. זה הגוף שלי, אבל האחיזה הזאת בגוף, כי הגוף שלי לא אחיזה שהיא תהיה לעד, היא תהיה כל עוד, תתרחש כל עוד אנחנו נהיה בחיים. ומרגע יצירת הגוף ועד סופם. המשמעות של המוות היא כיליון החיים. זה אומר שכרגע שיש לנו חיים, יש איזשהו חום מסוים, כוח חיים ותודעה שנמצאים ביחד איתם. כאשר הם נפרדים, כאשר יש פרידה בין הגוף לתודעה, שם מתרחש המוות. אז המוות הוא ההיפרדות בין גוף ותודעה. זאת משמעות המוות. משמעות הלידה היא פגישה של זרע, ביצית ותודעה. המשמעות של המוות היא הפרידה, ההיפרדות בין הגוף לתודעה. הגוף נשאר מאחור והתודעה ממשיכה הלאה. התודעה יוצאת מהגוף ועוברת למצב שנקרא מצב הביניים. והחיבור בין תודעה מחיים, תקופת חיים אחת לתקופת חיים אחרת, מלידה אחת ללידה הבאה, מתוארת על ידי תהליך שנקרא התהליך של 12 החוליות של ההתהוות המותנית, ההתהוות התלויה. במהלך חיינו, כאשר אנחנו הולכים לישון לדוגמה וחולמים חלום, אז בחלום יש לנו איזשהו גוף מסוים, והגוף יכול לצאת או לטייל, לצאת מהמקום הזה ולטייל או לעבור למקום אחר. אבל בסופו של החלום, כאשר אנחנו נקיץ מהחלום, כאשר נקיץ מהשינה או יסיים מהחלום, הגוף של החלום יחזור בחזרה לגוף הפיזי שלנו. הוא יכול לצאת, גוף החלום יכול לצאת מהגוף הפיזי שלנו,
אבל מחר הוא עדיין קשור אליו בקשר קרמטי, בסוף החלום הוא ישוב בחזרה ויכנס לתוך הגוף. אבל ברגע המוות הדבר הזה לא אפשרי, כי הקשר בין הגוף לתודעה מסתיים, התודעה ממשיכה הלאה, הלאה, והגוף נשאר פה. אז שוב, אם נחזור לבית מספר 4, בית מספר 4 בסופו של דבר אומר, לוותר על החיים האלה, זהו תרגול רוח של בודיסאטוות, לוותר על החיים האלה, זה אומר לוותר על העיסוק הנרחב באוכל, ביגוד, מערכות יחסים בחברה שלנו, כי אחרי הכל, כמו שאמרנו, ברגע המוות, כל מה שצברנו, כל מה שעבדנו עבורו במאמץ גדול, כל הקרובים שלנו, חברים וכולי, כל הדברים האלה נצטרך להשאיר אותם מאחור, כמו שערה שנשלפת מתוך גוף חמאה. זאת אומרת, השערה זה התודעה. אז תדמיינו ביניכם וכם שיש שערה שנמצאת בתוך גוש חמאה ואנחנו שולפים אותה, ככה ששום דבר לא נדבק לשערה הזאת, שום גרגיר של חמאה לא נדבק לשערה הזאת. בדיוק באותו אופן, התודעה שיוצאת מהגוף לא לוקחת שום דבר איתה מהחיים האלה וממשיכה לחיים הבאים. שאדם תא שצווה סום נענה מעבר ציווה, אני לא נמצא נעמי סייה. אני ציווה ציווה מתו כנגי ים מפן בסיצ'נה. תא שיווה נידי שיווה סויסם בה נמשי די תא הלויידי פרקונה, תא דוגו אהוה. שאדם תא ציווה מתו שאינדה דונו פנזו ניה ניתו כנגי ים הנדו יומרס. תא סוצו ציווה נמלן שיה שווה די תא שיווה נענה וואנשי דו צ'נה מהגעת. Tine sachula tim tine ma ma chi ta rinpa a rinpa jeji sung ya wale tim rin jeji o tim rin jeji na lo la ane la wang xie tu rinpe chine ma ga yu ta di je la ane la yi ji xie wa de la tara ma po yue de wa xie wa rakwa tu zung pa ga yin ga yin ga yin ga yin ga yin chen la ane xie wa tama de la ta nyung me nung sim sim la xie wa tama ji ma tu yu wa wale ta xie wa tama di ane la jik che wo ta xie wa tama di a za wa nyine nyue wo la tim ye yu 对呢，写完我爹的，加上他所属于娘们看，接下来，阿尼拉的安卡家女娃的呢，写完差不多第一顶度，阿尼拉越电话人家，你打电话起码了，阿尼偏通的，是的嘛，都先看个样偏通嘛的，是，这里送的多啊，加上他写完了，他那嘛不越电话就照顾啊，电脑信件阿尼拉女的那样，他那阿尼拉女上班，女查完，女性查完。 अने सेमला सेम रापा सेम चावा सेम शिंदु चावा से ये वामा को जेगू वाले तीने सिचने रांझु लीस दिसंबर ठंडा दी पे आ थोरे ये दिन सूचिबो दिसंबर चिबो तंजू वामा दिले लीस चावा अने ये देवा निवास या सोवा इंजु सो रेते अने लाखो या जे निवें वाला मा टीमे ये दिन टीमे ये अने भावा द मिलम जे लीस चा� अने सांजे युकुसु ता तुझे टे थो चातो यामरे तुझे टे लक्ष्य में सोचे रापाले थोगे यामरे और दिने सिचने अने ला समझाम लोगे से ता दिन आशिंचा अने शेवा ला मंगो ये वे ना अने शेवा रापा तुझो मार टिंबे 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 चने अने जवा चिमा पार्ट लो देगे दी अने काजी शेवा ना शिंचे शेवा אז דיברנו על שלושת השורשים שאנחנו משתמשים בהם, או שלושת הנקודות העיקריות שאנחנו משתמשים בהם כדי להרהר במוות ובבריאות, על זה שהמוות ודאי, זמן המוות אינו ודאי, ובזמן המוות שום דבר לא יהיה לנו לתועלת, הקרובים שלנו לא יהיו לתועלת, הדברים שצברנו במהלך החיים לא יהיו לתועלת, וגם הגוף שלנו לא יהיה לנו לתועלת. כאשר אנחנו מהרהרים בשלב הזה, מהרהרים בשלושת הנקודות האלה, ובמיוחד בנקודה האחרונה שאומרת ששום דבר לא יהיה לנו לתועלת, שום דבר לא יוכל לעזור לנו. הקרובים שלנו, החפצים שלנו, הרכוש שלנו, שום דבר לא נוכל לקחת אותנו לחיים הבאים. הכל נצטרך להשאיר מאחור. הדבר היחידי מהם בעצם שנוכל לקחת איתנו, מהחיים האלה לחיים הבאים, זה דברים שיצרנו תוך כדי התרגול שלנו.
בתהליך הגסיסה, תהליך המוות, התודעות שלנו מתפוגגות אחת אחרי השנייה. התודעה שלנו הופכת מתודעה גסה, או תודעות גסות מתפוגגות, מפסיקות, ותודעות שהן יותר עדינות, יותר מעודנות, נגלות, וגם הן מתפוגגות. ככה שבתהליך מדורג, כל התודעות הגסות מתפוגגות אחת אחרי השנייה והופכות להיות יותר ויותר עדינות, עד השלב האחרון שבו התודעה הכי עדינה, התודעה הכי בסיסית, מתגלה. וכל הרישומים שהנחנו, כל הפוטנציאלים שהנחנו על בסיס התודעה בחיים האלה ובחיים הקודמים, הם עוברים עם התודעה לתקופת החיים הבאה. אז הרישומים והפוטנציאלים האלה, אלה הדברים שממשיכים איתנו לחיים הבאים. כל הדברים האחרים שצברנו במהלך החיים האלה, כולם יישארו מאחור. אז כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לחשוב קודם כל על התודעה שלנו, ההכרה שלנו, על זה שיש רמות שונות של הכרה, של תודעה. יש רמות שונות של, של תודעות שהן גסות וכאלה שהן עדינות. וכמו כן, יש גם רמות שונות של גוף. יש גוף שיותר גס וגוף שהוא עדין. למעשה, כשאנחנו מתבוננים בגוף, יש גוף שהוא גוף מאוד גס, גוף שהוא מעודן, וגוף שהוא מאוד מעודן. כמו כן, יש תודעה שהיא תודעה גסה, תודעה שהיא תודעה מעודנת, וזאת שמאוד מעודנת. זה משהו שדורש די הרבה מחשבה, כי כאשר אנחנו חושבים על הגוף שלנו כרגע, אנחנו חושבים על גוף ש... באנגלית אני אומר obstructive contact, שיש פה מגע שהוא מגע חוסם, תודה, שהוא גוף מאוד גס. אבל חוץ מזה, יש גם גופים שהם יותר מעודנים, שאין להם את המגע החוסם או את הפיזיות החוסמת הזאת, כמו שיש לנו עכשיו. יש לדוגמה הגוף שנקרא גוף של החלום, גוף אשלייתי, גוף הברודה, שהוא לא עשוי מאיזשהו חומר פיזי וכולי. אז הדבר הזה דורש הרבה מאוד מחשבה. כאשר אנחנו עוברים את תהליך הגסיסה שמוביל למוות, בשלב אחרי שלב, כל התודעות הגסות מתפוגגות אחת אחרי השנייה לתוך טבע התודעה. mi cheze la yang yawa yawa ma res ngar pa kewa thambi ka la mi cheze de a chelo pang me de sha kyu ro ma de de wa de ne ma kali kali ma dim ne ani la mi cheze chi cha ne je ti ne ma ani go cham ko wa re ta de ne ma che ne ani la ma de ki de mi de mi de mi de mi de mi de mi cheze ta no ni dong ap cha ha ha zu jing wa la de ba chom de de cham bu li la ane la chogu chungi zeba tenbe kab ji mi tse tse di ane la zun ten tse lo jawa sige towa ji chane mi tse tse di kya chanku ta dine maya lo nyi kya zunen lo rere ma dimne hari khasan ina ji mi tse tse tabu di lo jeju tamba re towa o dine chene ta dine ma chene tarun lo tun chen tse lo chua hatu ma do diyo tse lo chua ni ma diwe yo ma ta dine yang ya ya lo kya jane lo rere ya parche yang pangme le ya to chada a phaj tile se ya chene o dile ke che yo chada se la ye ngwa yo ma re se se la ye ngwa yo ma re se chi ta ona a shi wa di chi dang di ani la khan de yo re se na se la ngwa me de chi dang de mi ta wa su yo na le se ne pe na ma ju nge mi lu de a za mi se se de nge le de lo ja ju tu ge de ani la chi le da ji yin ba yin na अन लो जाजु ताता ने ने अन शिवाय ना लेसे ने शिवा दे ताया आ ले मासे वचे या आ सोनम से ने शिगे जी यु वा ता देला थापशे यो से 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 दे ले दे से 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 दे ताता ने ने शिवाय ना ता देला थापशे फान यो मा ता आ मे खरे मा खरे ता सोन ना को आ से जो वा दे ने छा छा ता दे ने से दे फा ता दो आ सोनम मी दिन दे आ दे खर सो ने जी आ longe la longe ne la sonam de zoba yina ya sonam sa ba yina ko a che de re ko ta la cha ta ye chi a ka su ne sonam sen xin chi du a ta ye chi de long ru du ge gen de a
change and she is a sum child with it. That din and a tamani delata are jerked out your head. That is a tamatella, jerked out mistaken. Or that dinner, some of the in a chiwa mitawa, some of the in a city non shady, and a large engine that door to the race. So that city non shady, and a large church, like gate, cheshire. La Gazo, she shanta to the carina, to some of the town chair, you are a tip security. Sitting down here, the shoot chimp which was you, there were in the Tahana to cheer up Benanga, Sorajina, Taha, Ben Lotu, Jogene, and Anita Tawaja, the nation, Church, get a lady in Naya, dancing his same day, sitting down here, shoot chimp with them, that Lord Page Arma to dinner, never ready, that don't are chewing and you don't know Shincha, Taha, Tato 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 Tato, some to so to meeting, or the day the carriage and chair where it's lower in Taha. Beja lo sum ju zi tia wari. Da chawa chen lo peja a shikung a chukro te wari. Ta do a jik tingde yi samlu yun me ding. La chue che samlu me kuma ko wari kari chen le re sila wari na. O da a dang zing yi sim di da. Tse di nang xie di wang xie yung wa. Lo si da di le sum ju do yin. Bikitsu. אין ודאות לכמה שנשאר בחיים, אין ודאות לחיים שלנו, אין ודאות במוות, ואורך החיים שלנו גם אינו ודאי. יש ז'אנר מסוים בכתבים הבודהיסטיים שאומר שפעם לפני הרבה הרבה מאוד שנים, אורך החיים של בעלי תודעה, של אנשים, היה הרבה יותר גדול. 80,000 שנה. אבל אורך החיים התקצר, התקצר, התקצר. בזמן הבודה, בגבן, אורך החיים מגיע ל-100 שנה. כשהבודה, בגבן, הפך להיות מה שנקרא באנגלית סופרים נימנקאיה. הוא הציג את המעשה של הסופרים נימנקאיה, נימנקאיה שהוא עילאי. אז אורך החיים היה בין 100 שנה. ו-2500 שנה אחרי זה, עכשיו אורך החיים שלנו בערך 80. אז זה מתקצר ומתקצר ומתקצר עד שנאמר שהגיע עד ל-10 שנים ושוב הוא יגדל ויגדל עד לאין שיעור. בכל מקרה הנקודה הזאת מתייחסת לכך שאין ודאות לאורך החיים שלנו. המוות אינו ודאי. ויש גורמים שונים שבאים לכדי ביטוי בתהליך המוות. קודם כל, דבר אחד שתורם למוות, או שתורם, או שקשור במוות, הוא הקרמה שיש לנו לאורך חיים בחיים האלה. הווה אומר שאם לדוגמה, אם הקרמה שגרמה לנו להיוולד בחיים האלה היא קרמה של לחיות לאורך 80 שנה, אז כשהקרמה הזאת תבוא לכדי סיום, זאת אומרת, אחרי 80 שנה, אז נמות. זה פקטור אחד. פקטור שני הוא כמה פוטנציאל זכות, או מה שנקרא באנגלית מריט, יש לנו. ומריט או פוטנציאל זכות זה משהו שאפשר לשנות. גם אם הקרמה שלנו לחיות, לדוגמה, ל-80 שנה בחיים האלה, היא לא הגיעה לכדי כיליון, אם לא יהיה לנו מספיק פוטנציאל זכות, אז המוות סביר להניח שיבוא, אז עדיין אנחנו יכולים להגדיל את מצבור הפוטנציאל הזכות שיש לנו. אז עם הפקטור הזה אפשר לשנות אותו. הדבר השלישי שיכול לגרום למוות הוא דברים שקורים בצורה עיראית או פתאומית. עם הדברים האלה אין הרבה מה לעשות, אי אפשר לשחק איתם, אפשר לשחק עם הקרמה, איזה קרמה אנחנו יוצרים לחיים מסוימים. כמה גדול מצבור פוטנציאל הזכות שלנו, אבל הם קוראים דברים בצורה עיראית, בצורה פתאומית, אז אין הרבה מה לעשות איתם. בכל מקרה, המחשבה שלנו פה בהקשר לבית מספר 4 היא מחשבה או איהור במוות וראיות. כדי להיפטר מההשתקקות, מההצמדות שיש לנו לחיים האלה ולדברים ששייכים רק לחיים האלה, אנחנו מערערים במוות וראיות. ואחד הדברים הכי קשים הוא להיפטר או להפנות את גבינו להשתוקקות הגדולה, להיקשרות הגדולה שיש לנו לדברים ש,
הם שייכים רק לחיים האלה. גנה אומר שמבחינת נקודת, מבחינה אישית,